בעזה אנחנו, מתקד... אנחנו מתקדמים בשלבי המלחמה. הלילה כוחות צה"ל נכנסו לשטח צפון רצועת עזה והרחיבו את הפעילות הקרקעית. בפעילות זו לוקחים חלק כוחות חי"ר, שריון, הנדסה וארטילריה שמלווים באש כבדה. במהלך הלילה שירות ביטחון כללי וצה"ל חיסלו מפקדים נוספים של חמאס, מפקדים מחבלים, ביניהם מפקד הכוח האווירי של חמאס שהיה שותף מרכזי בטבח בשבעה באוקטובר. בנוסף אליו הרגנו את מפקד הכוח הימי של חטיבת עזה והרגנו מג"דים נוספים. המפקדים האלה זה המפקדים של החוד מחבלי החוד של הדרג הטקטי של החמאס, ולכן ההרג שלהם והחיסול שלהם מביא להתקדמות טובה בשלבי המלחמה ומאפשר לכוחות שנמצאים בקרקע לחימה כנגד אויב מוחלש יותר, וכך נמשיך לעשות.